my god, maar Yov wist het. Gespannen te misschien bakken gaan. Oh, mizot. Mea memet. Maar dat is er ook. Mijn kan ook eens. Smamit, mea memet, maar correct. תרגי כבר! מצטערת, אבל אף אחד, אני לא מבינה למה אף אחד לא רוצה אותי. אוי, מותק. תעזור לי, אתה תמיד מצליח להשיג גברים, בטח יש אצלך אחד עכשיו. לא, מה זה את מגזימה? טוב, אולי את צודקת, אבל את יודעת, הם לא יותר קל אצלם. אתה יודע מה אני חושבת? אני חושבת שגברים מפחדים ממני מרוב שאני חזקה. גברים לא רוצים אישה חזקה, הם רוצים איזה פקצה כנועה שתעשה להם מוצי מוצי. ברור, אם אני הייתי סטרייט, אני הייתי כאילו, מה זה עף עלייך, מרי? באמת? וואו, זה חמוד. אבל סמומית, מאמי, אולי כדאי שתצאי קצת מהבית. אם תשבי כל היום בדירה, את לא תכירי את הפריס צ'ארמינג שלך. אני לא יודעת. זה לא עוזר קצת למצוא מישהו בפאב? ממש לא. כולם עושים את זה היום. אני לא יודעת. זה נראה לי מוזר קצת למצוא מישהו בפאב. לא יודעת. אולי אני אעשה איזה סיבוב פוזה בשכונה? כבר מלא זמן לא עשיתי את זה. מותק, תנסי לתת צ'אנס גם לבחורים שכאילו פסלת ממזמן או משהו. אולי תופתיעי לטובה. ואם את צריכה אותי, שתדיח שאני תמיד פה בשבילך, כאילו. תודה, יוב יוב. חבל של כל הגברים כמוך. באמת חבל. טוב, מאמי. ביי. נדבר. סליחה, איפה הכרמלית? עזור אותי, וירדאו. שיואו, איזה קושקושון חמוד. גם אתה לבד בעולם פה, חוץ מהווירדאו הזה שמחזיק אותך? איזה מתוקי, יואו. גם אתה כזה חמוד מדהים שכולם פחדים ממך מרוב שאתה מדהים, נכון מתוקי? את היית איתי בכיתה, לא? כן, נכון, דוד, נכון? לא, רגע, דני, לא, דניאל. קרוב, סביון. סביון? אתה בטוח? כי סביון נראה לי אחד אז מה, אתה גר פה עכשיו? כן. וואלה,
אז כאילו... טוב, אני צריכה לזוז. אני צריך... אני צריך לזוז לארוחת ערב. אז קחי, אני מזמין אותך. ביי, קושקושון. יאו, איזה מהמם פה. תגיד, מה הכנת? המוגר אמיתי. וואו, חזיר, סבבה. אין לי בעיה לאכול חזיר, למרות שזו חיה ממש חמודה. זה לא חזיר. אבל כאילו המוגר אמיתי זה מחזיר? כאילו הם, חזיר, דה. המוגר המציא את זה בהמבורג, וזה מתכון של סבתא שלי. סבתא שלי יודעת להכין, ואני לא מזה בבשרים. שיו, אתה יודע מה נזכרתי? איך שבסודי היית אוכל ג'וקי מהרצפה, כי אמרת שאתה אוכל רק בשר שאתה צד בעצמך? איזה מגילי היית? אני עדיין עושה את זה. ג'וקים כבר לא ממלאים אותי. אוקיי. תגיד, איפה החתול החמוד שלך? לא, באמת, איפה קושקושן? בשר זה בשר, לא? זה תאבון. זה תאבון. Sexy.